והלכו ובאו לשם, היינו לאחת משתי המדינות הנעל. רק בקיצור, הקבצן עם הצבא העקום הוליך את אותם חכמי מוזיקה גדולים, לקח אותם לאחת משתי המדינות, כי הם אמרו, בוא תאתגר אותנו, בוא תאתגר, אמרו, בוא נאתגר אתכם. כשבאו לשם, קיצור, הלכו חלו ליד אחת משתי המדינות, כשבאו לשם, כשהגיע הלילה, היה כנל, שהיו כולם מייללים מאוד כנל. מה שקרה כשהגיע הלילה, זה שהתחילו כולם מיילל. כי מה אמרנו שבלילה, שם כולם מייללים, כולם אומרים, רע לנו. וגם החכמים, למה? כי הם שומעים מרחוק מישהו אחר מיילל וגם הם מייללים. וגם החכמים הנעל גם כן היו מייללים. וגם אותם חכמים חוכמולוגים האלה, המוזיקאים הגדולים, דהיינו באנלוגיה, גם אותם מורים רוחניים, פסיכולוגים, פרופסורים, מי שזה לא יהיה, גם הם כאשר הם מתקרבים למדינה, בלילה, דהיינו כאשר הם שומעים את הצעקות של העולם, זאת אומרת, גם פסיכולוג הכי טוב בעולם, אם מבוקר עד ערב הוא יטפל באנשים שיש להם חרדות, גם הוא יתחיל לחוות חרדות. אם הוא יטפל מבוקר עד ערב וכל יום, כל היום, באנשים שסובלים איזו הפרעה כלשהי, גם הוא בסוף יתחיל לחוות את ההפרעה הזאת. בדיוק, כמו שהיה אצל הקבצן החרש. שברגע שאותה מדינה של השירות התקרבו לאותה מדינה, גם אצלהם התקלקל הטעם, הריח והמראה. וגם החכמים הנ"ל, גם כן היו מייללים. זאת אומרת, גם אותם חכמי מוזיקה, גם הם התחילו לילל, כי גם הם התחילו לשמוע את הסאונד של את הסאונד של היללה שאותו שומעים בני המדינה, ובגלל זה הם מייללים. וממילא ראו בוודאי שאינם יכולים להושיע לאותן המדינות. אז הוא אומר להם, אתם רואים, לא רק שאתם, אתם לא מבינים מאיפה הסאונד הזה בא, כל שכן שאתם לא מבינים את השורש של הסאונד, וכל שכן שאתם לא מבינים איך לנטרל אותו בסאונד נגדי, אתם לא יודעים את הדבר הזה. לכן אתם לא כל כך מומחים גדולים במוזיקה. ואמר להם, שזה בעצם הוכחה פשוטה, הדרך הפשוטה להוכיח ששיטה כלשהי לא נכונה, מאוד פשוט, פשוט, כל שיטה ושיטה מודה שיש דברים שהיא לא מסוגלת לעשות. אם יש דברים שהשיטה לא מסוגלת לעשות, אז השיטה הזאת היא לא מספיק טובה. אם יש תיאוריה שאין לה תשובות לכל השאלות בשלמות שאין שלמות אחריה, דהיינו שכל הדברים בעולם מסבירים אותם באמצעות השיטה הזאת, אז השיטה הזאת לא מספיק טובה. אם יש פתרון לחרדות שהוא לא מתאים לכל האנשים החרדתיים בעולם, בכל עוצמות החרדה האפשריות וכו' וכו', אז זה אומר שהשיטה הזאת לא מספיק טובה. ולמה אני מביא דווקא את עניין החרדות? כי יש הרבה מאוד נפשיות. אבל הבעת החרדות זה הבעה הכי נפוצה שיש היום. חרדות, מחשבות אורדניות, הלחץ הנפשי שיש לאנשים, לחץ, פחד, אז זה הדבר שאין. גם הפסיכולוגים לא יודעים מה להגיד לך, מה לעשות? קח כדורים. מה הם יודעים? הפסיכולוג עצמו נמצא בחרדות. הפסיכולוג לא מצליח להוציא את עצמו מהחרדות של עצמו. אתה רוצה שהוא יעזור לך להוציא אותך מהחרדות שלך? אבל הוא עצמו לא מצליח להתמודד עם החרדות של עצמו. לא רק זה, כשאתה בא אליו כאדם חרדתי, הוא ישר נותן לך כדורים, חלק מהם. למה? כי הוא בחרדה, שאולי אתה תפיל אותו לחרדה שלך. הוא אומר, הוא מאוד חרד. למה? אם הוא יתחיל לחשוב בהיגיון על החרדה שלך, הוא עצמו יתחיל להיכנס לחרדה. אז מה? הוא אומר, הוא אומר, קח כדור ולך מפה. למה? כי הוא בחרדה, מה הוא יגיד? הוא יגיד, אני לא מספיק מקצועי. אז הוא אומר לך, תקשיב, קח כדור. עזוב, זה גנטי, יש לך חסר לך סרוטונין, וסיפורים כאלה ואחרים מקמבן אותך, כן? כאילו שפעם, לפני שגילו את התרופה, לא היה פתרון לחרדות. רק עכשיו, כאילו שהסרוטונין בהם תלוי החרדות שלך, שזה שקר, כן? בן אדם יכול להרגיש טוב עם סרוטונין, בלי סרוטונין. מה? גם בן אדם הכי חולה בעולם, גם יכול להרגיש טוב. מה זה קשור בכלל לזה? עכשיו יגיד, כן, זה קשור ומחקרים וכו' וכו' וכו', אבל זה הכל תשובות של אנשים שלא יודעים מה הפתרון. כשאין לך מושג מה הפתרון, אז אתה מתחיל לתת סי זה, כדור כזה, כדור כזה, וגם זה לא עובד, ואז תחליף לכדור ההוא וכו' וכו'. והמחקרים המדעיים אמרו, כן, המדע זה דבר מאוד חכם, במרכאות כמובן, כן? המדע מבין הכל, מבין, חכם, מדע מאוד גדול. המדע אמר, המדע אמר, מי אנחנו שאין מדע, אין מדע. הכל בהומור ובצינות כמובן, כן? בכל מקרה, הם ראו שהם לא יכולים לעזור. עכשיו, נגיד אם אנחנו נגיד לוקחים את זה באנלוגיה הדתית,
אז הרב הוא צדיק גדול, כן, כן, צדיק מאוד גדול הרבי. אבל אם עכשיו תשלח אותו לטפל באנשים, לייעץ ברמה הרוחנית לאנשים שהם החוטאים הכי גדולים בעולם, מה יקרה לאותו רב? הוא יידרדר רוחנית, כן. כל הרבנים בעולם מודים, מודים, שאם הם מתחילים לייעץ רוחנית לאנשים שיש להם תאוות ותשוקות, מה קורה לאותו רב? הרב הזה מתחיל גם כן להתקלקל. הרב הזה גם כן מתחיל לילל, מתחיל להגיד, אבל אני כן רוצה ליהנות מהעולם. כי אתה בתוכך לא באמת כל כך רוחני. אם היית כל כך רוחני, אם היית קבצן חרש ועיוור, אז איך אתה, איך מפריע לך הילדות של השני? אם אתה חרש, איך מפריע לך הסאונד של השני? זאת אומרת שגם מורים הרוחניים, כך נגיד, בוא נגיד נקטן את זה לא כיוון. רבי נחמן אומר שלחלל הפנוי אין תשובה לאף אחד בעולם, לשאלות של החלל הפנוי. ורבי נחמן אומר, כל הרבנים בעולם, כל החוכמולוגים, כל הפרופסורים, כל האנשים בעולם, אין להם תשובות לשאלות האלה של החלל הפנוי. בחלק א' בתורה ס"ד נתתי לזה הרצאה מאוד ארוכה, מי שרוצה שיחפש ישמע ויבין את העניין. בכל מקרה, אם האדם הכי צדיק בעולם, הכי מאמין באלוהים, כן? נתחיל לשאול אותו שאלות מהחלל הפנוי, מה יקרה לו? רבי נחמן מתחייב, אם אתה תתחיל לחשוב על החלל הפנוי בשכל שלך, זה שח מת, זה ישר מת, אפילו בלי שח, ישר מת לאלוהים שלך. אם אתה תתחיל לחקור שאלות מסוימות, בלי לעשות אפילו אחת, שתיים, שלוש, ישר אלוהים שלך מת. כי אין, זה סותר את כל האלוהים. זאת אומרת שיש צעקה מאוד גדולה, שאם אתה רק תשמע אותה, ישר ייפול לך כל התיאוריות שלך. וזה בעצם אומר שאתה לא יכול להושיע. למה אתה לא יכול להושיע? כי אם אתה עצמך לא מסוגל לעזור לעצמך, צריך להושיע אחרים, זה מה שהוא אומר להם. אם שאתם מתקרבים למדינה, אתם רואים שאתם מתחילים גם כן לילל כמוהם, זאת אומרת שהיללה משפיעה עליכם. אז אם אתם לא מצליחים לנטרל אותה על עצמכם, איך תנטרלו אותה על אחרים? אם האדם לא יצליח להתמודד עם כל הפחדים של עצמו, איך הוא יעזור למישהו אחר? אם האדם לא אוהב את עצמו בשלמות, איך הוא יגרום למישהו אחר לא אוהב את עצמו בשלמות? וכו' וכו' וכו'. ואמר להם, היינו זה שצבור העקום, אמר על החכמים, על כל פנים, תאמרו לי מאיכן בא זאת שנשמע כל יללה הנ"ל כנ"ל. אמר להם, אוקיי, תקשיבו, זה שאתם לא מסוגלים לעזור, הבנו. זה שגם אתם מתקלקל לכם הסאונד, שאתם גם כן מתחילים לילל כמו כולם, גם הבנו. זה שאתם לא מסוגלים לעשות סאונד כמו היללה הזאת, גם כן הבנו. למה הבנו? כי זה תלוי דבר בדבר. כי כדי לעשות הסאונד, אתה חייב לדעת את השורש של הסאונד. אבל הם לא יודעים את השורש של הסאונד, אז מה הוא עושה? עכשיו הוא שאל אותם את זה בצורה אחרת. אמר להם, על כל פנים, תאמרו לי, מכאן בא זאת שנשמע כל יללה הנ"ל? אמר להם, תגידו לי, אבל אתם בכלל יודעים למה אנשים פה מייללים? כי אנחנו הבנו שמייללים, כי יש איזה שומעים מישהו אחר שמיילל. אבל אתם בכלל יודעים מאיפה מגיעה אותה יללה שכאשר שומעים אותה אנשים מתחילים לילל? למה? כי בעולם שלנו כולם מייללים, אנשים, נשים וטף, כולם, מכפרד ובראש, כולם מייללים כל הזמן. גם מי שאומר שטוב לו בעצם מיילל, שלא באמת טוב לו, מבפנים, כמעט לך טוב מבפנים. למה אתה כבר מספר כמה טוב חיים, באמת טובך מבפנים? והוא אומר להם, ומה הוא אומר? הוא אומר, תקשיבו, אתם יודעים למה כולם מייללים? כי יש איזה יללה, מישהו אחר שמיילל, כששומעים אותו מיילל, גם אתה מתחיל לילל. והם ראו שזה נכון, כי ברגע שהם שמעו את היללה בלילה, גם הם מתחילו לילל. אז הוא אומר להם, אתם יודעים בכלל מאיפה מגיעה היללה הזאת? מה האנלוגיה? זאת אומרת, אתה אומר לפסיכולוג, לפסיכיאטר, לחוכמולוג, אתה אומר לו, תגיד לי, אתה בכלל מבין מאיפה נובעות הבעיות? זה שאין לך פתרון אנחנו מבינים, זה שגם אתה יש לך בעיות, גם את זה אנחנו מבינים. אבל האם אתה בכלל מבין מאיפה השורש של החרדות? מהו אותו דבר שמשם מגיעים כל החרדות? מהו אותו דבר שמשם מגיעים כל התסכול, כל הלחצים, כל החוסר האהבה עצמית? אתה מבין באמת? עוד נגיד אצל הרבי, האם אתה מבין מהו השורש של החלל הפנוי עצמו? אתה באמת יודע מה השכל שיש מעל השכל שהצמצום שלו יצר את החלל, את השאלות של החלל הפנוי? האם אתה מבין מה השורש האמיתי של כל התאוות? האם אתה מבין את השורשים של הכל? ואם אתה לא מבין, אם אתה לא יודע אפילו מאיפה נשמע היללה הזאת, אז איך תעזור? אתה צריך לדעת מאיפה זה נשמע, מה מהות היללה, דהיינו להיות מסוגל להשמיע את היללה הזאת,
אחר כך להיות מסוגל להשמיע קונטרה ליללה הזאת, לנטרל אותה. אמרו לו, קיצור לא יודעים, אמרו לו, ואתה יודע? תגיד לי, ואתה יודע? אתה יודע למה אנשים פה סובלים כל כך? השיב, אני יודע בוודאי. אמר להם, ברור שאני יודע. מה זאת אומרת? אני יודע, ועוד איך שאני יודע. כמו שרבי נחמן אמר, השאלות של החלל הפנוי, אין להם תשובה. אבל מה הוא אמר? הוא אמר, אין שם חכם שייתן את התשובה. עכשיו, הפסיכים חושבים שרבי נחמן אמר שאין תשובה. אבל החכמים קולטים רגע, רבי נחמן לא אמר שאין תשובה. אמר שאין שם חכם שייתן תשובה. זאת אומרת שיש חכם מסוים שהוא יכול לתת תשובה, אבל כאן החכם לא נמצא. מה הכוונה? אין לכם את השכל שבו יש תשובה לשאלות של החלל הפנוי. זאת אומרת, כלפי חוץ זה נראה שגם הוא לא יודע, לא יודע, אמר, לא יודע, לא יודע. אבל מצד האמת, ברור שהוא יודע מה זאת אומרת, לכל שאלה יש תשובה. למרות שמצד האמת, לכל שאלה תשובה זה לא מספיק טוב, כי אם יש לך תשובה, אתה עדיין בבעיה מאוד חמורה, יש שכל כל כך גדול שבו אין שאלה בכלל. ואני יודע שמאוד קשה להבין את זה, ומי שחושב שהוא מבין את זה, לא מבין את זה. כי האדם לא חווה בחייו אף פעם חוסר שאלה מוחלט. יכול להיות שיש לך תשובה, אבל לא שאין לך שאלה. יש, אבל יש שכל מסוים שבו אתה לא חווה את השאלה. זה לא שיש לך שאלה בתשובה, אין לך בכלל שאלה. כי בשכל אחר השאלה לא נכנסת בכלל. בכל מקרה אמר להם, ואני יודע, ואתה יודע, שאם אני יודע בוודאי, ברור שאני יודע מאיפה מגיע היללה וכו' וכו' וכו'. ומה אומר להם? כי יש שני ציפורים. שני ציפורים, אחד זכר ואחד נקמה, והם רק זוג אחד בעולם. ונאבדה הנקמה, אומר להם, יש בעולם שלנו שתי ציפורים, ציפור אחד ממין זכר, ציפור שני ממין נקבה, ויש רק זוג אחד בעולם כזה של הציפורים האלה, רק זוג אחד. למה זה, את מה זה מזכיר לנו? זה מזכיר לנו את הילד והילדה שהלכו לאיבוד ביער, שמה שהסברנו זה שני המוחים. תכף נסביר את זה עוד פעם. ונאבדה הנקבה, והנקבה הלכה לאיבוד, זאת אומרת, השתי הציפורים האלה, יש מהם זוג, והנקבה הלכה לאיבוד. והוא הולך ומחפש אותה, והזכר עכשיו מחפש את הנקבה, והיא מחפשת אותו, וגם מחפשת אותו. שימו לב שרבי נחמן אמר, מי הלך לאיבוד? הנקבה. אבל מי מחפש את מי? שניהם מחפשים אחד את השני. אבל אצל מי יש יותר תהליכה לאיבוד? אצל הנקבה דווקא, כי הנקבה הלכה לאיבוד, לא הזכר. תכף נסביר את העניין. והיו מחפשים הרבה זה את זה עד שנטעו, ואותם שתי ציפורים חיפשו אחת את השנייה עד שכבר הלכו לאיבוד כל אחד, וראו שאינם יכולים למצוא אחד את חברו, וראו שאי אפשר, לא מצליחים למצוא אחד את השני, לא מצליחים לחבר את הזוג, ונשארו עומדים. אמרו, טוב, בוא נשאר איפה שאנחנו, שזה סוג של ייאוש, כי אם היו ממשיכים לחפש הם מוצאים, אבל הם התייאשו, עמדו. ועשו להם קינים, כל אחד בנה לו בית, זה הציפור עשה לו כן סמוך למדינה אחת. עכשיו, מה שקרה זה שכל אחת מהציפורים האלה שהלכו לאיבוד, כל אחת מהציפורים עשתה את הקן שלה, את הבית שלה, ליד אחת משתי המדינות. אז רבי נחמן אומר, ואז מה קורה? ואז בלילה, ולא סמוך, אוקיי, ורבי נחמן פה מוסיף, תדע לך, שהקן של הציפור לא נמצא ממש צמוד למדינה, הוא נמצא קרוב למדינה שבערך כל הציפור הוא סמוך. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם הציפור מייללת אתה יכול לשמוע אותה, זה נקרא סמוך. לא שזה ממש סמוך, כי אם זה היה ממש סמוך לתוך המדינה הם היו מתחרשים לגמרי מהצעקה. כן, לא סמוך לגמרי, שדרך אגב אם הם היו מתחרשים לגמרי זה היה טוב. כן? כי אם אתה מתחרש לגמרי, יללות לא מפריעות לך יותר בכלל. אתה גם מפסיק להלל, וגם יללות לא מפריעות לך יותר בכלל. בכל מקרה, הוא אומר, ויש בזה שכל גדול, כי אם עליך מספיק רע, הרע מתבטא לגמרי. אם עליך מספיק שאלות, השאלות הוא מתבטאות לגמרי. וכו' וכו'. בכל מקרה, רבי נחמן אומר, ולא סמוך ממש. זה לא שממש הציפור הייתה ליד העיר, רק שבערך כל הציפור הוא סמוך, כי יכולים לשמוע הקול של הציפור באותו המדינה במקום שעמד. זאת אומרת, הציפור נמצאת במרחק שמיעה שהיא מייללת, ואתה רק שומע את הילדה. ועשה לו כן, וכן היא עשתה לה גם כן כן סמוך למדינה השנייה, היינו גם כן כנראה שהוא סמוך מחמת שיכולים לשמוע שם הקול.